בבקשה, איילת. תודה. שירות המשותף החדשה הגיע אלינו ועיקרה, כדי מקווה, אני מחולקת לשלוש גלית. אם כן, רוקח סעיף המחייב דתי משרתים לוחמות, רק חיילים עד דרגת משקים, לא, קבע, צינים ורסרים לא יכולים לסרב, סדירים יכולים לסרב לשרת עם בנות ביחידות מעורבות. אגב, יש לנו את הציוץ של ראש אקה, מה שרואי שרון הביא, מה הוא אמר על הרבנים. בקיצור, ראש אקה, אלוף מוטי אלמוז, הכחיש קיומם של מקלחות משותפות. ואמר המשימה שלנו היא להשאיר את המקלחות בחוץ. אין מקלחות משותפות, כן. כן. תשמע, אני... מצד אחד זה צבא העם, ובעם יש דתיים, ובעם יש נשים, והם באמת צריכים לתמרן, וזה לא קל. אנחנו מדינה מסובכת ומורכבת, לא קל. מהצד השני אני קוראת שאם קצין בקבע מוזמן והוא דתי לשרת ביחידה כמו קרקל, והוא לא רוצה, הוא רשאי לבקש העבר. עכשיו, אם הוא הקצין הנכון, במקום הנכון, מה הצבא בעצם אומר לי? אני שם את ערך השוויון והפמיניזם לפני השיקולים הצבאיים והמערכתיים שלי. זה, עכשיו, אני כאישה וכאישה פמיניסטית. לא, את היית. למה? כי זה לא השיקולים הצבאיים. זה לשים את ערך השוויון והמגדר לפני, למשל, אם הבן אדם הזה, ערך מה שקרא, ערך ההלכה שלו. כי הוא מחויב להלכה. נכון, קודם הלכה. זה גם וגם, ואני מסכימה איתך. תמיד השמרן חייב להיות בעמדת התגוננות, כי הוא באיזשהו מקום הוא אפל ומזוגן וחשוך. זה ידוע. אבל פה, כמישהי שרוצה לחיות ומגדלת ילדים, וכאימא ואישה ופמיניסטית, אני קודם כל רוצה להרגיש בטוחה. איזה קצין, פלאשמן, איזה קצין שיבוא, הרי זה ברור, אם אתה תסרב שרב בגדוד מעורב, זה רוב הסיכויים שאם לא תהיה בגדוד מעורב, אתה תהיה אחרי זה מחוץ בכלל לסיפור הזה, נכון? לשמחתו של עם ישראל, כן. א', זה לא מדויק, כי קצין לא יכול היום לבוא, הוא יכול להגיש בקשה, ואז ראש אקה, כן? לשקול את זה. מה שנקרא המפקד העליון, יוכל לשקול עם השקפותיו, זה משהו שמתאים לו לראש אקה. זה מה שאמרתי. מה שאת אמרת זאת בדיוק הבעיה. צהל היום, זאת האמת העצובה, עסוק יותר מדי בשטויות האלה מניצחון במלחמות. הבעיה שכשצהל עושה את זה, התוצאה היחידה של זה, עוד גברים שלוחמים. פלאשמן, שמעון? אני אומר דבר כזה, מספרים לנו הרבה שהצבא רוצה חרדים. אני רואה שהצבא לא מצליח להסתדר עם הקליפות הסרוגות, לא מצליח. אני אומר, חברים, אני לא מאמין לכל השינויים האלה, אני חושב שהצבא מוביל מהפכה שקטה, הם כבר החליטו עליה, ואני חושב שאנחנו גם נשלם את המחיר עליה. אבל זכותם. אבל דבר, זכותם, זה מה שהם רוצים. הם המפקדים? אני אומר רק דבר אחד. אני אומר רק דבר אחד. אל תשקרו אותנו. אל תגידו שאתם רוצים חרדים, אתם לא רוצים דתיים. תגידו לחרדים, תקבו הביתה מספיק. הנה, נציג היהדות החרדית. אני ראיתי את הסרטון שאני מתאר לעצמי שהופק על ידי דובר צהל, ואני רואה בסרטון הזה החפצה וסקסיזם, כי בעיקר הראו בו בחורות יפות. ולגבי היהדות החרדית, יש לכם מקום בה... אין חרדים בצבא. חרדי זה מי שמדבר יידיש. מגייסים שני שבבניקים וחצי פרנק חרדי ואומרים חרדים. אין דבר כזה. תפסיקו עם הבולשיט הזה, תפסיקו לאחז עיניים. אין חרדים בצבא. נקודה סוף, לא יהיו ולא צריך להיות. כך אמר ארי שמה, אנחנו קוראים לחרדים בצבא. אגב, אסור להגיד, אבל הוא צודק. אבישי בן חיים אומר את אותו הדבר. בסדר. אבישי אומר מה שהוא אומר. דוקטור אבישי בן חיים. דוקטור. אבישי אומר את זה. חברים. אחלה אבישי.